אני רעב. אני רעב מאוד. מאוד מאוד. חטאתי עם העבודה. עם חור בבטן. המזל הוא שאתמול הכנתי לי את זה כבר, את כל הירקות ואת כל הדברים. אז היום זה רק להקפיץ את זה כמה דקות על הפלנצ'ה ולאכול. אני מכין לי רצועות של עוף. שזה מושרה בקצת רוטף סויה, חמוץ מתוק, פלפל, מלח קצת, קצת פפריקה, כמון. ומי אתמול מכוסה ניילון במקרר, תפס את כל הטעמים. הולך להיות עם מלא ירקות, עם בצל וגזר ושום ופטריות ותירס ופלפל וכרובית. אז אולי גם יהיה איזה בגט עם כל הדברים האלה, כי אני בטח לא אגמור את זה את כל זה היום. נדליק את הפלנצ'ה ונתחיל לבשל, להקפיץ, לערבב יותר נכון. קצת רטבים בצד על כל זה, גם כן אותם רטבים שזה מושרה, קצת חמוץ מתוק וסויה. עם הבצל. עכשיו נשים את הגזר גם. יש לי צלחת עם פירה גם, כל זה הולך על פירה כמובן, יש בירה בפריזר. שטפתי את הכוס, אני מקווה שהיא תקפה עד שזה יהיה מוכן. קרובית מבושלת. יש לי במקרר בדרך כלל, בגלל שאני אוהב נשנש יותר מדי, יש לי תפוחי אדמה מבושלים, ביצה קשה, קרובית, ירקות, גזר שהוא כבר מקולר. כל פעם שאני רוצה לנשנש משהו במקום איזה סנדוויץ', אז אני אוכל איזה פרח קרובית או איזה גזר או איזה משהו, חתיכת תפוח אדמה. Thank you.
פטריות. שום. הרבה שום. יש דם רומני בפנים, אז חייב שום. ותירס. הנה, זה לטבעונים. תעשו את הסרטון לפני שאני שם את האוף, וזה נחשב לטבעונים. כל פעם שואלים אותי מתי אני אעשה משהו טבעוני. תחשבו שאני אוכל רק את זה. חוץ מהגרובית ותפוחי אדמה שיש לי גם כבר ביצים קשות, אז בדרך כלל יש לי גם תירס שהוא כבר מבושל. החלטתי לחכוך ממנו ולשים ממנו במקום לפתוח קופסה. אוי, זה הרעש הכי נחמד בעולם.
הסוכריה. שרוצה ווקר, תעשו את זה בווק גדול, תוסיף לראות את זה עוד סויה ועוד חמיץ מתוק, איזה חצי כוס מים, זה גם רוטב. הירקות לא אכפת לי שישארו קרנצ'ים, אבל בשר חייב להיות מוכן. ובשביל זה לוקחים חתיכה עבה. בודקים אם כבר לבנה בפנים. שכחתי משהו חשוב. תקרק, תפרוזליה, כוסברה, מה שיש לכם. זהו, קיבלתי את הפלנטה. אני מעביר את הכל לצלחת ונשב לאכול. וואי, זה צבעים יפים. גם אדום וגם כתום וגם ירוק. וואי, איזה ריחות. זה לא הצלחת שאני הולך לאכול, יש לי צלחת עם פירה. אני פשוט רוצה להוריד את זה מהפלנצ'ה. אוי ואבוי לי. איך כל יום חיכיתי לזה. פירה עם מלא מלא בצל מטוגן בפנים. עוף מופץ עם מלא ירקות. טוב, נראה לי שבינתיים מספיק. הבירה עוד לא מספיק קרה לטעמי. אז ניתן לה קצת עוד כמה דקות בפריזר. אבל בתאבון לי. וואי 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 וואי.
לגוון מהשניצל כל יום. זה ממש מוסיף שהרצועות של השניצל הן דקות, אבל הן משוות לילה במקרר בתוך המרינדה. כי אחרת אם זה רק איזה שעה, שעתיים, זה רק חיצוני. רציתי להוסיף מלח, אבל עם כל הסויה שיש כאן, זה מספיק מלוח. אז מלח בטוח שלא יחסר לי. מה, הכי טעים זה הפטריות. אחרי העוף כמובן. פטריות גם כן, זה כמו ספוג, סופגות את הכל. היה שווה לצאת לעבודה. פעם ועוד פטריות. אפשר לעשות את זה על מצה של אורז, בורגול, הקוסמת, מה שבא לכם, פתיתים. ואפשר במקום עוף רצועות של או סטייק דגדג או ממש לקנות איזה שניים טריקוטים טובים כאלה. שמתי בפירה הזה איזה שני בצלים מטוגנים, אז בגלל זה הצבע שלו כזה חום. זה ממש טעים. זה קילו של שניצלים עם כל הירקות, יוצא כמות יפה. יישאר לי לאיזה כמה סנדוויצ'ים. אני אבדוק את הבירה. כמובן כוס קפואה. בירה בהירה. סטרי, מלניק, יז, בוציונקה, מיגקויה. תוצרת רוסיה. גם הבירה קפואה ממקרה ומחוזה. ולא חצי? 450.
4.3 אנקורה. מה זה, בקבוק חמוץ? לחיים. כוס קפואה ובירה מהפריזר, זה עושה את כל ההבדל. כמו קורונה כזה, חלש. שזה בסדר, לפעמים זה כל מה שצריך. איזה ארוחה אינה נאווה. בין פיצה להמבורגר, מדי פעם פינוק ביתי. נחמד. קלילה כזאת, כיף לשתות אותה. מכיל גלוטן, יופי, מה אתם אומרים? כל דבר היום עם מיליון ואחד אזהרות. עבדתי לפני הרבה שנים במועדונים, לפני הרבה הרבה שנים. אז יש לי כל מיני כוסות בירה וכל מיני תחתיות ומראות של מועדונים כאלה. כל מיני אביזרי תאורה, מאפרות, כל השטויות שיש במועדון עם השמות של הבירות. כל מיני פותחנים מוזרים. וואי, זה היה רעב. חיסלתי את הצלחת. יצא סוף. הרמתי סליים היום. ביחד עם העובד, אבל נקראו לי הידיים.
יש כבר קבבים בפריזר שלא נראה לי שבדקתי אותם אי פעם. אני עוד לא יודע אם להכין אותם על הפלנצ'ה או לקחת מנגל באוטו ולעשות את זה ביער אפילו. מפוצץ עבודה עכשיו. לא יודע אם יש לי זמן ליער. אבל יהיה קבבים. וקבבים, ישום, יקרה. יאללה ביי.